מסא אדנאי נגילה ונשמח בו. אחד מהמקורות לסיפור של למדבב הצדיקים, שמוזכר מאוד ברמז בגמרא, אבל פותח הרבה יותר בספר הבהיר. אבל קודם כל בדיבור של למדבב הצדיקים, יש סיפור נורא מתוק על רב אריה לוין וחיים גורי, ששמעתי מחסדאי, רב חסדאי, אז אולי גם אתם מכירים, אבל זה נראה פשוט דרך טוב להתחיל את הלימוד, שאני חושב זה היה סופר חיים גורי, שמספר כשהוא היה בן 9, הוא פגש את רב אריה לוין, ניגש אליו ואמר לו, כולם אומרים שאתה אחד מלמד וו הצדיקים. זה אמת או זה שקר? עכשיו, איזה דילמה. להגיד שזה שקר, הילד הקטן הזה יתחיל לאבד את האמון בכל מה שאומרים לו. מצד אחד להגיד, אמת, אני אחד מלמד וו הצדיקים, איכשהו. גם זה יהיה נכון, לא נראה שזה משהו שאפשר ממש לחשוף בציבור ככה. והברכה של רב אריה לוין היה אומר לו, לפעמים לקצת זמן, וגם אתה יכול. והיא הופכת למבב צדיקים להיות מבן אדם, אנשים מסוימים, לאיזשהו פאזה של קיום, של איזה סוג של עשייה, שאפשר להגיע אליו לרגעים מסוימים, ויש סמנים שכל אחד מאיתנו יכול להיות לפחות בבחינת אחד מלמד וו הצדיקים. עוד איזה אנקדוטה, יש איזה סופר ממאה ה-20, שנקרא ארתור קסלר, והוא היה קומוניסט, אבל כשהוא הלך לבקר את הגן עדן הקומוניסטי, הוא התפקח למציאות האמיתית, והפך להיות איך מקולות הכי חזקים שמתנגד לקומוניזם בעולם המערבי. אבל אחרי המסע שלו לברית המועצות, הוא אמר, כשיצאתי, ראיתי, יש כל כך הרבה שחיתות, התפלאתי איך בכלל המדינה הזה בכלל מתקיים עם כל השחיתויות. אז הוא אמר, נזכרתי באגדה של למדבב הצדיקים, שמה שמקיים את העולם, איפה שלא הלכתי, הכל היה מושחת. אבל תמיד בכל מקום היו את האנשים הטובים, ששו מעל ומעבר, למרות הכל, והם אלו שמקיימים את העולם. והדבריו של קסלר נתן לי גם תחושה בנוגע לישראל. לא חליל שישראל היא מדינה מושחתת בקנה מידה שעומד בהשוואה לברית המועצות, אבל תחושה בסך הכל אנחנו מדינה כל כך קטנה, מול כל כך הרבה אתגרים, והתביעה הזאת צריכים להיות כל אחד כמה שיותר בבחינת אחד מלמבב הצדיקים, כדי שהעולם, לפחות שהמדינה, תצליחה להתקיים. טוב, עד כאן הקדמה. עכשיו יש את הדרשה על הפרשה. ישב רבי ברכיה ודרש, מי דכתיב ויקחו לי תרומה. וכאן יש איזו קושיה. אם לא מפרטים את הקושיה, מניחים שאנחנו נבין את זה בעצמנו. הרי לכאורה תרומות זה דבר שאתה לא לוקח, אלא תרומות זה דבר שאתה נותן, נכון? הפסוק היה צריך להיות, ויתנו לי תרומה. למה כתוב ויקחו לי תרומה? אז יש כאן דרשה נועזת, באופן בלתי רגיל, שתופס משהו מאוד עמוק מותי בכל תפיסות הקבליות, שביקחו לי תרומה, הרימו אותי בתפילותיכם. ביקחו לי תרומה, זה מדהים הדרשה. תיקח אותי. בקטע כאן קוראים את הפסוק של התורה, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ביקחו לי. תיקח אותי תרומה, תיקח אותי ותרים אותי למעלה. שאדם כאן, מתחיל כאן בתפילות, אדם עם התפילות שלו מצליחים להעלות את הקדוש ברוך הוא למעלה.
ואחרי מתפיסות הנועזות של קבלה, שהאדם והמרחב האנושי מצליח להשביע, להקרין, גם על המרחב האלוהי. ופרופסור שולם רוזנברג, שבהחלט מהפילוסופים היהודים הבולטים של זמננו, הוא אמר שאפשר לספר את סיפור העולם בתולדות, תולדות אמון העולם, בהקשר של תיאטרון בובות. היה תקופה שעולם הפגני, חלק של התפיסות הפגניות, לא האמינו בבחירת חופשית. אז היה כאילו עולם הוא תיאטרון בובות, ויש חוטים, והאלים מלמעלה כל הזמן מזיזים את מזיזים את החוטים. הגיע המונותאיזם, וחלק של האמונה המונותאיסטית על אלוהים אחד גם בא בכל מיני תפיסות על מהות האדם, על יכולת בחירה, בחירת חופשית, ולמעשה חתך את החוטים שמחברים בין עולם של מעלה לבין עולם של מטה. והנה, הגיעה קבלה בהבנת פרופסור שולם רוזנברג, והחזיר את החוטים. אבל במקום שחוטים, מי שנמצא למעלה מזיז את החוטים כדי להזיז את האדם, מה שמתרחש זה ההפך. שהאדם מתוך עשייה שלו מזיז את החוטים ומשביע על מה שנמצא למעלה. אז זה הרעיון הנועז של הקבלה, שעשייה אנושית מקרינה על עולם של מעלה. ואם למשל הביאו כאן דוגמה של בתפילותיכם, איך זה יכול להיות? אני חושב יש כל מיני רמות להבין את המושג, איך התפילות שלי יכולים להקרין ולהשביע על עולם של מעלה. אבל מה אתם חושבים? אם אתם יכולים לחשוב על איזושהי מחשבה שהתפילות שלנו משביעים על אלוהים. מה אתם חושבים? יש הרבה רמות להבין את זה. בדרך כלל באמירות קבליות, אני מנסה קודם כל לראות אם ניתן ברמה הכי אנושית, רציונלית להבין את הדבר, תוך כדי שאני מבין שזה לא חזות הכל. אבל לפחות שיהיה לי איזה עוגן במשהו שיש בו איזה היגיון פשוט. מה זאת אומרת שהתפילות שלי מרימים את אלוהים? שבהמשך יהיה כתוב, בוא אני, אם נדלג לשורה האחרונה, שתי שורות מלמטה, ואמר רוחמי, הצדיקים והחסידים שבישראל, שמרימים אותי על כל העולם, בזכותיהם ומהם מתפרנסים הלב ולב מפרנסם. מה זאת אומרת שצדיקים וחסידים מרימים את אלוהים על העולם על ידי הזכויות וקודם על ידי התפילות? מה זה? איך זה עובד? מישהו יש לפתוח מיוט? חושבים, רגע. וואו, זה טוב לחשוב. פעמים מגיבים יותר מדי מהר, וזה ממש לא טוב. אולי אפשר... כי הוא בסופו של דבר, הצדיקים הם ה... מפגש של האדם הרגיל עם אלוקים במובן מסוים, כסמל גם. במובן שכאילו, הם סוג של מנגן, כאילו הם רוצים כאילו הם אידיאל בהנהגה. אז בנוגע לזכויותיהם, אפשר להגיד שזכויותיהם מבטא את המקום הזה האדם הנברא בצל אלוהים, נוכח בעולם, נוכח במציאות, והזכויות, עשייה טובה שלו, גלמות של האידיאלים אלוהים בתוך המציאות, הוא נותן יותר מקום לאלוהים בתוך המציאות. אולי כמו רבי מקצקי אומר, ששאלו אותו איפה אלוהים נמצא בעולם, הוא אמר, איפה שאתה נותן לו להיכנס? באמת, אולי זה קשור יותר לתפילה. זאת אומרת, זכויותיהם, המעשים הטובים של אנשים טובים,
יוצרים מימוש של האידיאל אלוהי בעולם במציאות. בתפילות, רבי נחמן ברסלב הרבה פעמים כותב שתפילה זה אמונה, ותפילה זה הלה של המלכות, מלא מלכות שמיים על העולם. בגלל שהמקום, כפי שזכרתי קודם, המקום שלנו בעולם נמצא באיך אני תופס את העולם, איך אני תופס את המציאות. אדם שחווה בכל מקום את אלוהים בתוך העולם, אז יוצרת שיש יותר מקום לאלוהים בתוך העולם. אז עולם שמגיע לתיקון, עולם שאדם חווה את המציאות כגילוי וביטוי של אלוהות בעולם, זה עולם שמרימים שהקדוש ברוך הוא נמצא מעליו. אז אפשר, אז גם ברמה הפשוטה הזאת, שהתודעה שלי, השיעה שלי, יוצרת מרחב שמצליח להנחיח את אלוהים בתוך המציאות. כן, אני מניח שיש עוד רמות להבין את זה, אבל אני רואה איזו רמה פשוטה ומאוד אנושית להבין את המסר של הקטע כאן. עכשיו, בתוך הקטע כאן, בואו נחזור קצת להתחלה. ומי, בשורה השנייה, מי האנשים שלוקחים את השם תשומה ומרימים אותם העולם, אותו שנדבו ליבו להמשיך מן העולם הזה. נדלג עוד שורה, וממנו רואה לקח תשומתי שנאמר מעט כל איש אשר ידבנו ליבו תיחות תשומתי. יש אנשים שיש נדיבת הלב, ואנשים האלו הם הנדידף הלב, שנדבר להם הרבה בהמשך, בראש ובראשונה הם הצדיקים והחסידים, והם מרימים אותי העולם בזכותיהם, ומהם מתפרנס הלב, והלב מפרנסם. עכשיו אתם כולכם בוגרי בית ספר ללימוד ספר יצירה, ולכן בזכות זה אתם מבינים מה שנאמר כאן. כשכתוב כאן, הצדיקים וחסידים מפרנסים את הלב, והלב מפרנסם. מה זה הלב? זה דבר שיאמר בהמשך בפירוש. הלב זה מרמז לתחילתו של ספר יצירה. ב-32 נתיבות פליאות חכמה. החיבור בין מעלה ומטה בא דרך הלמד ב'. למד ב' זה לב. יש 32 נתיבות פליאות חכמה. בספר יצירה זה כנגד 10 ספירות ב-22 האותיות. מזה בשפע לעולם. ומצד שני, אבל כאן בספר בהיר נאמר דבר שלמעשה לא נאמר במפורש בספר יצירה. ספר יצירה דיבר על יצירה אלוהית. ספר יצירה דיבר על ישירה האנושית. כאן דובר על החיבור ביניהם. היצירה האנושית, שעשר אצבעות, שהן כנגד 10 ספירות, של של הברית הלשון וברית המאור, שכוחות יצירה של האדם, הם מצליחים, עשייה שלנו מצליחים לפרנס את הלב, לתת איזשהו שפע ללב, שזה על 32 נתיבות פליאות חכמה, ואז זה חוזר אחורה. משהו בשפה קבלית יותר מאוחרת נאמר, יש התעוררות מלטטה, קודם כל מתעורר משהו מלמעלה, התעוררות מלטטה מביא לידי התעוררות מלמעלה. צריכים קודם את עשייה האנושית, ואחרי התעוררות ממרחב של עולם שלמטה, יבוא התערות מעולם של מעלה. והרעיונות המאוד נועזות אלו, באמת שונה מאוד ממה שחושבים הרבה פעמים על תפיסות קבליות. לפעמים חושבים תפיסות קבליות מקטינים את האדם. כל מיני אמונות תפילות למיניהם, מעם הסגולה לעם הסגולות, ובסוף זה מקטין את המקום של האדם. אבל אני חושב יש זרמים בתוך הקבלה, שקבלה הוא השיא של עצמת האדם, שלא זו בלבד, אדם יש בחירת חופשית, ולא זו בלבד שעולם תולוי באדם,
אבל זה לא רק עולם של מטה, אלא גם עולם של מעלה, או לפחות זה מרכב אלוהי בתוך המציאות. אז עד כאן הקטע הראשון, ששוב פעם נראה לי איזה פיתוח מופלא ומקסים של ספר של יסודות שלמדנו בספר יצירה. עכשיו, ספר הבהיר ממשיך. וכל הצורות הקדושות ממונות על כל האומות. אז יש תפיסה, זה חוזר, אולי הבסיס זה אולי גם הסוגיות בסוף מסכת שבת. יש אמירה בגמרא, אין מזל לישראל. ולכן, אני חושב שכאן יכול להגיד שאנחנו עם בישי מזל, שהכל הולך לנו כזה מסובך. אני יודע שהסבא של שחר בן נון, רביול בן זון, אם אתה בטעות אומר לו, בחתונה, או באיזה אירוע, טעות שעשיתי כמה פעמים בחיי, אומר לו, רביול, מזל טוב! ותקבל נזיפה, ויגיד לך, אין מזל לישראל. זהו. אז יש כשאומרים, אין מזל לישראל, אבל מה פשט הגמרא? פשט הגמרא שיש איזה כוחות של גורל שמכוונים את העולם ואת המציאות, המזלות, וישראל ועם ישראל לא תלויים בתוך כוחות אלו. אנחנו כאילו נמצאים מתוך איזה אולי השבעה ישירה מאת הקדוש ברוך הוא. אז אז כאן זה בעצם מה שנאמר כאן. כאילו שיש איזה הבדל בהכוונה בין ישראל ואומת העולם, או בין ארץ ישראל וחוץ לארץ. אנחנו יודעים על ארץ ישראל שעיני השם מראשית השנה עד אחרית השנה על ישראל. בכל אופן, וכל הצורות הקדושות ממונות על כל האומות. וישראל קדושים נטלו גוף אילן וליבו. האומות חיים מתחת יש איזה כוחות, כאילו בטווח בין הקדוש ברוך הוא והעולם והמציאות, אבל ישראל יש איזה קשר יותר ישיר. נטלו גוף האילן וליבו. אנחנו לפעמים זה לא עץ, כי לפעמים בנביאים, בעמוס, כי רק אתכם ידעתי מכל העמים, הוא גם ידיעה ישירה של הקדוש ברוך הוא גם דבר שנוכל גם את ההשכחה שלו, ולפעמים גם את האנישה שלו. בכל אופן יש תחושה, תפיסה שישראל קדושים נטלו גוף האילן וליבו. מה הלב שהוא הדר פרי הגוף? אף ישראל נטלו פרי עץ הדר. ומה אילן תמר ענפיו סביביו ולולבו באמצע? אף ישראל נטלו גוף אילן, זה שהוא ליבו. וכנגד גוף השדרה באדם שהוא עיקר הגוף. ומה לולב זה כתיב לו לב, לולב זה למד וב לב, אף לב מסור לו. ומה לב זה 32 נתיבות פליות חכמה בו. אף בכל נתיב מהם צורה שומרת דכתיב לשמור את דרך עץ החיים. ועכשיו, מיוט הרב. סליחה, כן. אז כאן יש קטע שמדברים על הקשר בין הקדוש ברוך הוא בין עם ישראל והקדוש ברוך הוא, על הקשר ישיר. יש את הצורות שמכוונות את המציאות, ויש את וישראל אוחז במשהו יותר בלתי אמצעי. בפעם הקודמת ראינו את זה בקטע במה שאנחנו אומרים כל יום במזמר לתודה. במזמר תודה כתוב, דעו כי השם הוא אלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו. עכשיו בקרי עושים לא למד וב, לא אנחנו. אבל בכתיב כתוב למד א', לאלף אנחנו. עכשיו, סליחה, למד א', לכאורה זה לא. אז מה זאת אומרת ולא אנחנו? לא. אז ספר ביר מסביר, לא, זה לא no.
לא זה לאלף אנחנו. אנחנו מחוברים אל האלף, כאילו איזה חיבור בלתי אמצעי לראשית. כאן, בדרך אחרת, אנחנו אומרים מסר דומה. יש את הצורות, יש מלאכים, אבל כמו ביציאת מצרים, אמרו, אני ולא מלאך. המקום הבלתי אמצעי של הקשר בין הקדוש ברוך הוא ובנו, כאן מדברים על קשר בלתי אמצעי עם הקדוש ברוך הוא, וזה לקחת את הלב, האתרוג. אתרוג זה פרי עץ, אנחנו מכירים את המדרש, אתרוג זה כנגד הלב, ולולב כנגד השדרה. אז מצוות ארבעת המינים, בסוכות הבא, משמעות הקבלית, אני מחזיק אתרוג, אתרוג אני מחזיק לב, ומה זה לב? לב זה למד בית, נתיבות פיות חכמה. מה זה לולב? לולב זה שדרה, ושדרה זה האילן עצמו, עץ החיים. ועץ החיים זה, ובתוך עץ החיים יש את גם את כמובן הקשר בין לולב לצדיק כתמר יפרח. צדיק כתמר יפרח, שעץ התמר זה כמו שדרה, זה משהו מאוד מאוד ישר, אז להחזיק בלולב זה להחזיק במקום הזה של הצדיק, של הצדיק שהוא יסוד העולם. אז ארבעת המינים, עיקר ארבעת המינים זה לולב ואתרוג, אני מחזיק את הלב על למד בית נתיבות חכמה, אני מחזיק את השדרה, את הצדיק, את החיבור בין שמיים וארץ. ומה לב? זה 32 נתיבות פליות חכמה. ה-32 נתיבות פליות חכמה, והנתיבות מביאות אותי למקום שמגיעים עד לדרך עץ החיים. וואו, אז כמו בליל שבת בעתניאל, בקידוש, כפי שאתם יודעים, ביום של הקידוש אני תמיד צועק לעץ החיים, על פי התפיסה שעץ הדת טוב ורע היה גפן, והתיקון הגדול שאנחנו עושים, לקחת את הגפן ואת היין מעץ הדת טוב ורע ולהביא אותו לעץ החיים, אבל בדרך הפשט, לפי הריטב"א ורמב"ן, העץ הדת טוב ורע היה אתרוג. אתרוג בארמית זה חמדה. והוא באמת כתוב, באונקליס כתוב על העץ הדת טוב ורע, שהוא היה רגג, חמדה לעיניים, היה רגג לעיניים. אז כאן אנחנו עוברים, מתקנים את החטא של עץ הדת טוב ורע, מגיעים לעץ החיים, ויש לנו את העץ, ואת השדרה של העץ, ויש לנו את הפרי, שזה אתרוג. ועכשיו מה שיחבר את כל זה ביחד, זה הדרשה הבאה. ישב רבי ברכיה ודרש, מה לולב, דמרינן? מה זה לולב? אלא לולב זה למד וב מסור ללב. תראה איזה דרשה יפה. לולב זה מורכב משתי מילים, למד וב, שזה יהיה כנגד למד וב הצדיקים, והלב, והלב זה 32 נתיבות פליות חכמה. והך, אמר לי, שלושה שרים הם, טלי, ועכשיו הסבירו איך הגיע ל-36, נכון? כולנו מכירים 36 צדיקים, אבל אף אחד לא יודע איך הגיעו למספר הזה. אז אמר זה, שלושה שרים הם, טלי וגלגל ולב. שוב פעם מחזיר אותנו לספר יצירה. שבספר יצירה, הטלי, הגלגל ולב, יש עולם שנה ונפש. שלושת הממדים של היקום שמקבילים אחד בשני. הלב על הנפש, הגלגל על שנה, זאת אומרת הזמן, וטלי על מרחב, על המקום, על עולם. אז שלושת, ובכל אחד מהשלושה, למענה בספר יצירה, בעולם שנה ונפש, יש שלוש, יש שבע, ויש גם 12. עכשיו, ולכן כתוב, ש-12 זה גם מספר של שלמות, בשנה זה 12 חודשים, בעולם, במרחב, זה 12 קווי אלכסון, כפי שדיברנו, שקוביה, יש שישה כיוונים, אבל קוביה בנויה על 12 קווים שהתחברו. ולב, בנפש האדם, ספר יצירה מדברת על 12 עברים בתוך האדם. בכל אופן, וכל אחד ואחד י"ב. וחזרו בשלושה מניין למדבב, שבהם נתקיים העולם,
דכסיב וצדיק יסוד עולם. אז כאן יש למדבב הצדיקים, הם מקיימים את העולם, ואלולב מייצג את מהות של הצדיק, שתמסית הצדיקים, שזה למדבב צדיקים, מה התפקיד שלהם, איך הם יסוד של העולם, איך הם מקיימים את העולם, מתוך זה שהם מסורים ללב. ואת ה... ועכשיו בקטע הבא, תנה. עמוד אחד מן הארץ לרקיע, וצדיק שמו, על שם הצדיקים. מה הדמות של הצדיק? צדיק הוא החיבור בין שמיים וארץ. ועכשיו אנחנו גם מבינים את זה על פי מה שאמרנו קודם. מה שמחבר בין שמיים וארץ מצד השמיים, זה למד בית נתיבות פליות חכמה. מה שמחבר מן הארץ לשמיים, זה הצדיק. הצדיק עושה את החיבור, והצדיק מתחיל את ההתערות מלמטה, שבסוף מרים את הקדוש ברוך הוא על העולם, ומפרנס את הלב, ומתלב לזה, הלב מפרנס אותנו. כשיש צדיקים בעולם, מתגבר, ועם לב מתחלש. המוד הזה, החיבור בין מעלה ומטה, זה תלוי בנו. יש איזה קטע מופלא בזוהר הקדוש, שאני מקווה אולי, שאני מקווה שאנחנו נגיע לקטע הזה. שזוהר כותב על, יש מציאות שבעולם לא עושים חסד. והקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו העולם עומד להיחרב. ושואלים, רגע, הקדוש ברוך הוא למה? אז הקדוש ברוך הוא אומר, כתוב, עולם חסד ייבנה. ופתאום אתה קולט שהפסוק בתהילים, עולם חסד ייבנה, לפי הזוהר, לא מדבר על החסד האנושי. עולם חסד ייבנה, מדבר על החסד האנושי. החסד אנושי, וזקוקים לו כדי לקיים את העולם. והוא סובל כל עולם, דכתיב צדיק יסוד עולם. ואם חלש, לא יוכל להתקיים העולם. הלכך, אפילו אין בעולם אלא צדיק אחד, מעמיד העולם, שנאמר וצדיק יסוד עולם. האידרא רבה, הכנס הגדול של הזוהר הקדוש, מתחיל בכך שרשב"י אומר, עד מתי עולם יתקיים על עמוד אחד? שרשב"י, שהוא הצדיק האולטימטיבי, והמטרה של האידרא רבה, שאי אפשר, חוסר יציבות הזאת, שעולם מקיים הכל על הכתפיים שלי, להבדם כל אטלס במיתולוגיה היוונית, צריכים עוד אנשים להיות שותפים להחזיק את העולם. ושוב פעם, זה ממש המשמעות של ארתור קסלר דיבר, איך ברית המועצות לא מתמוטט בגלל המדבב הצדיקים שמחזיקים את העולם. הלכך, אפילו אין בעולם אלא צדיק אחד, מעמיד העולם, שנאמר וצדיק יסוד עולם. לפיכך, כחו תרומתי ממנו תחילה, ואחר כך, וזאת התרומה שתקחו מאיתכם, מעת הנשאר ומהו זהב וכסף ונחושת. טוב, אז כאן יש את ה... בתוך הקטעים האלו נמצא ממש תמצית של תפיסות קבליות, מאוד מהותיות, ושוב פעם, את שואלות ממש יצרו, אם אני בא לעשות כבר איסוף, איך שהכל בא מספר יצירה, יש עולם של מעלה ויש עולם של מטה. עולם של מטה, מעולם של מעלה, יש את ה-32 נתיבות פליות חכמה, שהם כוחות שביא לידי התאבות, יצירה, וגם המשכיות של העולם. הסירות והאותיות. בעולם של מטה נמצא אדם, אדם הוא צלם אלוהים, והיצירה האנושית מקבילה ליצירה האלוהית. וכאן, בספר ביר הולכים עוד צעד קדימה, שיצירה האנושית יש לו השלכות לא רק לעולם של מטה, אלא גם מקרין על כל הקישור בין עולם של מעלה ועולם של מטה, עולם של מעלה,
מרים את הקדוש ברוך הוא על העולם, ובסוף מביא לידי הורדת השפע מלמעלה למטה. ומי שאחראי על זה, זה אנשים שבעלי תפילה ובעלי זכויות, הצדיקים והחסידים, שבראש ובראשונה למדווה והצדיקים. עכשיו אנחנו, אנחנו צריכים את ה... כמו שבר שם טוב כותב, כדי להביא את המשיח הגדול, צריכים שכל אחד יהיה משיח קטן, ובווריאציה של הסיפור שבו פתחנו, של רב ארי לוין, אפשר להגיד שכדי, למה ו' צדיקים, אנחנו לא יודעים מי הם ומה הם, אבל שכל אחד יהיה ביתו, בזמנו, בדרגתו, אחד מלמה ו' הצדיקים, לקיים את העולם, להיות יסוד של העולם, ולראים את הקדוש ברוך הוא במעשים שלנו ובתפילות שלנו. לפני שנעבור לנושא הבא בספר הבהיר, אולי לתת גם ביטוי, ביטוי לתפיסה, למה זאת אומרת שהמבט שלנו, התודעה שלנו יכול לראים את הקדוש ברוך הוא על המציאות. הייתי רוצה לסיים באיזה סיפור מאוד מתוק, שבעצם קשור לפרשת השבוע. וזה הסיפור של הסוס של המלך. היה סייר שהגיע למסקנה, שהגיע עת ליצור את יצירת המופת של החיים שלו. באותו התקופה, אנשים בדרך כלל ציירו דיוקנות של אנשים חשובים, אבל הצייר שלנו החליט שזה קצת משמם לו, והוא החליט, הוא יצייר לא את המלך, אלא את הסוס של המלך. שקד על עבודתו, ואז הגיע את היום הגדול, היום הגדול שהסתיים היצירה, וכמו כל אומן, רוצה לקבל קצת איזה פידבק חיובי, אז הוא לוקח לציור של הסוס של המלך, מגיע לארמון של המלך, ותולה את הציור, על הקיר החיצוני של ארמון המלך. הוא מחכה ומצפה שאנשים יעברו ויתרגשו. אבל אכזבתו, אנשים עוברים ובקושי מפנים מבט ליצירה שלו. מתוך אכזבה גדולה, הוא מחליט לעשות קצת השתדלות. אז הוא פונה למישהו בפתימות כזאת ושואל אותו, תגיד לי, מה אתה חושב על הסיור? ואדם מגיב לו במבוכה, סליחה אדוני, אני לא יכול לראות את הסיור על הקיר. הסוס של המלך מסתיר את הסיור על הקיר. אז פתאום האומן הבין מה הבעיה. אנשים לא מתרגשים בגלל שהם חושבים שבאמת מדובר על סוס של המלך. ומה יש להתרגש מסוס? ולכן מה עשה האומן? הוא לקח סכין, הלך וחתך את הציור, וחצי הציור הוא זיז שמאלה, וחצי הציור הוא זיז ימינה. ואז כולם הבינו את הציור, ואנשים עברו ואמרו, וואו, מדהים, זה כמעט נראה אמיתי. יש את ורב שלמה קלוגר השתמש במשל הזה, כן, שנייה. כן, סליחה, חיפשנו קצת שקט בתוך החדר. ורב שלמה קלוגר השתמש בסיפור הזה לבטא את הסיפור של קריאת ים סוף. הרי על דרך הטבע, עם ישראל יצטרך להגיע לשפת הים ולראות את הים ביופיו ועדרו ולהגיד, וואו, מדהים, כמה יפה הים. אבל אנחנו כל כך התרגלנו לשגרה, שמקום לפתוח את העיניים שלנו, יופי של העולם, הים זה סתם ים. ולכן, כדי לשחות איזה מחמה מעם ישראל, יצטרך לעשות קריאת ים סוף. ברגע שלו קריאת ים סוף, חצי ימין, חצי שמאל, קולטו שמישהו עומד מאחרי זה, ואז עלו שירת הים. אבל האמת היא, אנחנו צריכים ללמוד
לבין שאומנות זה לא ציור של סוס, אלא אומנות לא פחות גדולה זה סוס. ולפתוח את העיניים והלב במבט חדש של המציאות, לבין שעולם מלא יופי. וכמו שהסופר הצרפתי מרסל פרוסט היה אומר, אתגר החיים זה לא לגלות ארצות חדשות, אלא לראות את ישנות בעיניים חדשות. והמבט הזה פתאום יכול לפתוח אותנו לראות כמה יפה העולם. אבל הסיפור הזה גם מלמד שאם העולם הוא אומנות, זה אומר לא רק שהעולם כל כך יפה, אלא זה מלמד אותנו שיש אומן שעומד מאחורי היופי הזה. זאת, וזה בדיוק הקטע שלמדנו היום על להרים את הקדוש ברוך הוא על העולם. לראות בעולם מלא יופי ולראות את הצייר שעומד מאחורי זה, אין צייר כאלוקנו. זהו, אז למדנו על הפרשה, למדנו ספר ביר, מבוא לקבלה, הכל בתוך 40 דקות של הזום. נס ניגלה. סוף דבר. הכל נשמע. את האלוהים ירא. ואת מצוותיו שמור. כי זה כל האדם. תודה לכם וסליחה על הפרעות.